שבוע שלם שבו התלמידים יוצאים החוצה, חווים כל מיני בעיות שיש עם טיפול בפסולת פה בישראל ובעולם, לוקחים את זה לשלבים של תכנון ופתרון בעיות, לתכנן פרויקט להקטנת פסולת משלהם. למדנו איך לשאול שאלות ומה זה שאלה פוריה, הכנה באמת לחיים. זה מעורר תחושה של רצון לפעולה ורצון לשינוי, איך כקהילה אנחנו יכולים לייצר פחות זבל. לחשוב לפני שאנחנו עורקים משהו, לפני שאנחנו משתמשים במשהו ולפני שאנחנו קונים משהו. Make it open זה פרויקט במימון האיחוד האירופי שמוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים מוביל עם שותפים נפלאים באירופה ובארצות הברית. המטרה היא להפוך את בתי הספר למוקדי למידה עם הקהילה ועבור הקהילה סביב לימודי סטם, ובעיקר לחשוב איך אנחנו מייצרים את הלמידה הבינתחומית המשלבת את כל העקרונות של סטם כשהיא קורית בתוך מרחבי למידה שונים, במרחבי החיים. מאוד נחמד לראות כל מיני ניסויים שמראים לנו הרצאות בנוגע לאיך עובד המוח שלנו. שבוע מסובב סביב נושא, אבל כל יום חוקר את הנושא הזה מזווית אחרת. היום היינו במוזיאון המדע והיו שם כל מיני פעילויות ממש מרתקות, וכל פעם אנחנו לומדים במקומות אחרים, בצורות שונות. אני חושבת שזה מאוד נחמד. התרחיש שלנו עוסק בקבלת החלטות בהמון היבטים שונים, תמטיקה והביולוגיה של הגוף שלנו ושל המוח שלנו, תחומים חברתיים, החלטות רציונליות, לא רציונליות, פסיכולוגיה. אנחנו חושבים שהדבר המוסרי וההחלטה הנכונה היא כן לתרום את האיברים. התלמידים עוברים חוויה מאוד כוללת ושלמה של למידה, כשהתוצר הוא בסוף תוצר אומנותי ויזואלי. באמת נהניתי והיו כאן הרבה אנשי צוות שעזרו לנו. לאפשר להם למידה אחרת, בדרך שהם בוחרים, בדרך שהם מתחברים אליה. באמת פרויקט מדהים. בחרנו בנושא אנרגיה. בכל שיעור תהיה איזושהי פעילות שהיא hands-on עם התלמידים. באחד המפגשים הזמנו אבא והוא הסביר לתלמידים איך עוברים לאנרגיה ירוקה, מה הם יכולים לעשות בנושא. אני בעצמי עברתי תהליך עם הפרויקט הזה, גורם לתלמידים להיות הרבה יותר פעילים, וזה גם מעודד אותי לעשות הרבה פעילויות כאלו. אנחנו לומדים על סוגים שונים של אנרגיות, על אנרגיה ירוקה, אנרגיות מתחדשות, אנרגיות מתקלות. אני נהנת בעיקר מהניסויים, ובודקים מה מקור האנרגיה. למדתי המון דברים חדשים בפרויקט הזה, למשל שאפשר לייצר אנרגיה ממים. צריכים להשתמש בעיקר באנרגיה ירוקה ולא אנרגיה שמזהמת לנו את העולם.